אהלן חברים, מה נשמע? שמח שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. אתם לא מבינים מה קרה עכשיו, אני מצלם את הסרטון כבר הרבה מאוד זמן, ואז אני קולט אחרי שאני מגיע למצלמה שבכלל הכרטיס זיכרון מלא ודיברתי איזה רבע שעה פשוט לעצמי. אין דבר יותר מבאס מזה, ואתם יודעים כמה פתיחים זה דבר קשה, אז וואי, טוב, לא חשוב. בכל מקרה, תרגישו חופשי להגיב על הלוק שלי היום, אוקיי? אני מרגיש קצת מוזר עם כל הלבן הזה. קצת חגיגי מדי, אבל יש סיבה לא רעה לחגוג היום, כי כמו שראיתם, צ'לסי קיבלו פעמיים בשתי הגרלות שונות את ליל, אז מה הסיכוי שזה יקרה? בערך משהו כמו 6%, זה מטורף. יום מאוד שמח לאוהדי צ'לסי, וזה ככה מילה על צ'לסי כמו בכל סרטון פחות או יותר. עכשיו אנחנו עם הנושא המרכזי של הסרטון הזה שבשבילו הגענו, והוא כל מה שקשור להשקעות פסיביות. אז השקעות פסיביות זה נושא מעניין, כשמדברים עליו אז בדרך כלל מתייחסים למדד המרכזי, ה-S&P 500, שבשביל להשקיע בו לא צריך יותר מדי שכל, לא צריך יותר מדי להבין, פשוט עוקבים אחרי 500 החברות הכי גדולות בארצות הברית, ולאורך השנים האחרונות זה השתלם בצורה מאוד מאוד יפה. אני אפילו הסתכלתי, ואם היינו משקיעים בו לפני 5 שנים בדיוק, היינו עושים תשואה של 109% על התיק שלנו, אם היינו חשופים אך ורק לזה, מבלי ללמוד השקעות ערך, או מסחר יומי, או סווינג, או NFT, או קריפטו, או כל הדברים האלה שהיום הם מאוד מאוד מעניינים. וזהו בגדול, זה בעצם יוצא משהו כמו תשואה שנתית של 16% בשנה. מה שכן, אם מסתכלים על זה על פרק זמן יותר ארוך, התשואה מתאזנת למטה בצורה משמעותית לאזור ה-8%, אם בוחנים את זה על פרקי זמן מאוד ארוכים של עשרות שנים. בכל מקרה, היום רציתי לדבר איתכם על השקעות פסיביות אמנם, אבל בצורה טיפה יותר מתוחכמת, שגם בעבר הקטה את המדדים, וגם היום אתם תוכלו לקבל ככה רעיונות השקעה, אולי כבר החל מהסרטון הזה, אם תאהבו את הרעיונות, תוכלו להשקיע באותם מכשירים מעניינים שנדבר עליהם. וזהו בגדול, אני ממש מקווה שתיהנו מהסרטון הזה, אם אתם עדיין לא רשומים, אז כאן אנחנו מדברים על שוק ההון, ועל השקעות, ועל מניות, ואני מראה דברים אישיים שאני עושה, ואני עושה סקירות, ומה שאתם לא רוצים, יש פה היסטוריה מאוד מאוד ארוכה, כבר שנתיים שהערוץ הזה קיים, אתם מוזמנים להירשם, להצטרף לקהילה המדהימה שלנו, וככה בעצם כל פעם שיעלה סרטון, אתם תקבלו התראה, לא תפספסו כלום, ואם אתם כבר רשומים ואתם אוהבים את הערוץ, תפרגנו בלייק, ככה אנחנו נגיע ליותר אנשים שעדיין לא מכירים אותי, וגם הם יוכלו ליהנות מהתכנים האלה. אחרי כל הפתיח הזה, אנחנו מתחילים. אוקיי, חברים, תודה רבה שחזרתם, אנחנו מיד מתחילים. לפני זה אני רק רוצה להזהיר אתכם שמה שתשמעו זה לא המלצה או תחליף לייעוץ השקעות מקצועי ומומלץ, לפני שאתם מאמינים לכל אחד ברשת, לעשות עוד כמה בדיקות מעבר למה שאני אספר לכם, ולראות אם באמת זה מתאים לסטייל ההשקעה שלכם, לקחת ייעוץ מאדם מקצועי. בכל מקרה, אל תעקבו אחרי אף אחד באופן עיוור. טוב, אנחנו מתחילים עם הדף המכובד הזה שהכנתי פה, יעזור לי, כי יש הרבה מאוד נתונים שאני רוצה לעבור עליהם. בגדול, הסקטור הראשון, או יותר נכון, ה-ETF הראשון שאנחנו נדבר עליו, נקרא ה-SMH, אוקיי? בעצם, מה שצריך לעשות זה פשוט לקנות את מניית SMH שבתוך חשבון המסחר שלכם, אני מניח שלא יהיו לכם שום הגבלות בשביל לעשות את זה, ואז אתם מקבלים חשיפה לסמיקונדקטרס, לצ'יפים, למוליכים למחצה, איך שלא תקראו לזה. בכל מקרה, הסקטור הזה היה לוהט בשנים האחרונות, כשמניות כמו אינווידיה ו-AMD הובילו אותו למעלה. עכשיו אני רוצה לספר לכם בכנות, והאמת אני מתבאס על זה, אבל כמעט לא עשיתי שקל מהסקטור הזה, כי אני תמיד דואג להשקיע בדברים שאני מבין אותם ברמה גבוהה, וככה נוח לי להשקיע בהם, וגם מעניין לי לקרוא עליהם. וספציפית בסקטור הזה, שהוא נוגע בהמון המון תחומים מעניינים, כי הכל בסופו של דבר נוגע בזה, בין אם זה בינה מלאכותית, ובין אם זה Internet of Things, ובין אם זה רכבים. אז יש באמת נגיעה פה בהמון המון תחומים מסוימים, אבל איכשהו זה התפספס לי בשנים האחרונות, ולא נהניתי מכל העליות של אינווידיה, ועוד כמה מניות שאנחנו נדבר עליהן עכשיו. וגם אני אגיד לכם שהרבה אנשים שפגשתי לאורך הדרך, אף פעם לא מצאתי מישהו שהוא יותר מדי מתמחה, ובאמת זכה ליהנות מהעליות האלה. אבל ה-SMH הוא נותן חשיפה מאוד רחבה לתחום הזה של הסמיקונדקטרס. אם אנחנו מסתכלים פה על משהו מאוד מעניין, אז קודם כל ה-ETF הזה נסחר המון המון זמן. תסתכלו כמה ש-valuation, כמה שערך של מניה, וכמה זה חשוב, כמה אתם בעצם משלמים. אמרתי הרבה פעמים את המילה כמה, אז תסלחו לי על זה. בכל מקרה, ה-ETF הזה נסחר מאזור שנת 2000. ומה קרה לנו בשנת 2000? למי שלא יודע, למי שקצת חדש לעולם הזה, מי שקצת צעיר, אז הייתה את בועת .com. מה שקרה אז, הרבה מניות התנפחו לשווי עזוי ומנותק לגמרי מהשווי ההוגן, מה שאנחנו בדרך כלל כדי משקיעי ערך מנסים למצוא.
והמחירים פשוט עלו ברמה מטורפת. דרך אגב, יש הרבה אנליסטים וכלכלנים שמשווים את התקופה שבה אנחנו נמצאים היום לבועת ה.com, ויש כמה באמת הגבלות. אבל לא משנה, מניה כמו אינטל בזמנו עלתה לשווי פשוט מטורף, ויש עוד כנראה הרבה מניות שנסחרות בתוך ה-ETF הזה, שנסחרו גם בעבר, וגם הן היו בשווי מטורף. בגלל זה ה-ETF היה מאוד מאוד יקר ומנותק מהמציאות, ומי שהשקיע שם בשיא הבועה לא ראה תשואה הרבה מאוד שנים. אם אנחנו מסתכלים את התשואה ואת הביצועים של אותו SMH מאז שהוא התחיל להיסחר, מדובר על תשואה של בסך הכל 262%, שזה די מאפן. לעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים על התשואה שלו רק בחמש שנים האחרונות, ששם הוא כבר התחיל להיסחר בצורה ככל הנראה הרבה יותר הגיונית והרבה יותר זולה גם ממה שזה היה פעם, מי שהשקיע לפני חמש שנים בדיוק עשה קרוב ל-320%, שזה פצצה, ובהסתכלות מהירה, גם דיברנו על זה קצת בהתחלה, זה מפרק את ה-S&P 500 בערך בפי 3, אם אנחנו מתרכזים רק בסקטור הזה של הסמי-קונדקטרס, אוקיי? ובשנה האחרונה, אם אנחנו רוצים ממש לראות מה קרה לא מזמן, 40% עלייה, שזה גם כן לא בהרבה, אבל כן יותר יפה מה-S&P. בואו נסתכל לאיזה מדינות אנחנו חשופים שאנחנו משקיעים בתוך אותה מניה של SMH, כי הפיזור פה הוא די רחב. קודם כל אנחנו בסך הכל משקיעים ב-26 מניות, חשוב לבדוק שבתכלס המניות שמחזיקות את המשקל הכבד בתוך המדד, הן אלה שאנחנו מבינים, מכירים, אוהבים, רוצים להיחשף אליהן, כי אם יש החזקה שתופסת 0.0001%, אבל זו המניה שאתם הכי אוהבים, גם אם היא תתפוצץ פי 10, זה כנראה לא יעזור לכם לעשות כסף. אבל נזרוק על זה עוד כמה מילים גם בהמשך. אז ככה, 77% מה-ETF הולך לארצות הברית, ככה שזה הכי, אתם יודעים, בטוח, נקרא לזה ככה, הכי נוח למשקיעים להיות חשופים לארצות הברית. אז במקרה הספציפי הזה אין לכם יותר מדי מה לדאוג. בנוסף, כ-14% מגיעים מטיוואן, בעיקר מהמניה טיוואן סמיקונדקטרס, שגם עליה אני אזרוק כמה מילים בעוד שנייה. יש לנו עוד כ-7% שמגיעים מהולנד, ועוד כ-2% שמגיעים מצרפת, וזהו בגדול. אלה המדינות שאנחנו חשופים אליהן, ספציפית ב-ETF הזה. לאיזה מניות אנחנו חשופים? אז במקום הראשון, NVIDIA. NVIDIA, לפי הבדיקה שלי, נמצאת בהרבה ETFs דומים במקום הראשון. יכול להיות שגם חלק מזה קרה בצורה אורגנית. כלומר, מנהל ההשקעות, הרי ה-ETF הזה מנוהל, וקונים מניות ומוכרים מניות, ועל זה אנחנו גם משלמים איזושהי עמלה, אבל שוב אני טיפה מקדים את המאוחר. בכל מקרה, NVIDIA, בגלל העליות המסיביות שלה בכמה שנים האחרונות, הם עשו בערך פי 10 בחמש שנים, אז יכול להיות שזה בדומה לטסלה וכאלה, פשוט תפסה יותר ויותר מקום מתוך כל התעודה המנוהלת הזאת. אז NVIDIA תופסת כ-15%, אם אתם רוצים להשקיע פה, כדאי לעשות לפחות הסתכלות על NVIDIA, כי היא משפיעה מאוד, ואם היא מאוד יקרה ופתאום המניה תתחיל ליפול שם או משהו כזה, או שאתם לא מרגישים מספיק בנוח להשקיע בה, זה יכול כמובן מאוד להשפיע על הביצועים של כל המניה הזאת כולה. אחרי זה יש לנו את טיוואן סמיקונדקטרס שתופסים את המקום השני, הם גם כן מחזיקים לא מעט אחוזים, תשימו לב שביחד NVIDIA וטיוואן סמיקונדקטרס מחזיקים כמעט ב-30%, אז חשוב להרגיש עם זה בנוח. אחרי זה יש לנו את ASML עם 6%, AMD גם כן עם 6%, קוואלקום עם 5%, דיברנו עליה בערוץ לפני הרבה חודשים, לא החזקתי אותה לא יותר מדי זמן, בתיק עשיתי עליה רווח ממש ככה בקטנה, ו-MU גם כן נמצאת בטופ 10, קיבלתי המון הודעות דווקא בסרטון האחרון, דבר על MU, דבר על MU, דבר על MU, כנראה שלא יהיה סרטון על MU, מה שכן, אולי באתר האינטרנט, אחד מכותבי התוכן, יעשה עליה פוסט בהמשך, שוב, אני לא מומחה גדול בסקטור הזה, אז אני לא מרגיש ממש בנוח לדבר עליו, אוקיי? שימו לב שאינטל, ענקית הצ'יפים, ענקית השבבים עם ה-GPUs שלה, כן? לא נמצאת אפילו בטופ 10 של הרשימה, אז כנראה מי שמנהל את זה יודע מה הוא עושה, כי הצורות, מה שנקרא, מדברות בעד עצמן. טוב חברים, אנחנו ממשיכים עם ה-ETF הבא, ואי אפשר לעשות סרטון כזה מבלי להתייחס לקטי ווד ולארק אינבסט. כבר לא דיברנו עליה הרבה מאוד זמן, אבל כמובן היא אחת הדמויות היותר פופולריות, ככה שאם אתם בתוך עולם ההשקעות אפילו כמה חודשים, ואם אתם עוקבים גם אחרי ערוצי יוטיוב אחרים, גם ישראלים וגם בחול, בטוח ראיתם את הדמות הזאת, היא מאוד מאוד מפורסמת, גם עקב היותה אישה, זה לא תחום שנשים כל כך, לא רוצה להיות שוביניסט כזה, אבל אין פשוט הרבה נשים בתחום הזה. והיא מאוד מאוד בולטת. אז קודם כל יש לה הרבה מאוד ETFs שונים, יש הרבה דרכים להיחשף לקטי וודס, הדרך הקלאסית ביותר זה דרך המניה ARK, נכון? ARK זה הקבוצת השקעות, ARK Invest, ויש כל מיני אופציות שונות. נתחיל בכמה מילים על ARK. אז קודם כל אנחנו יכולים להסתכל שבשנה האחרונה לא מופיע כל כך טוב, הביצועים
לא משהו, כן? 25% ירידה, לעומת עלייה דומה באותו מספר, אבל של ה-S&P, ככה שהרבה מאוד ביקורות, הרבה מאוד סרטונים של קטי וולץ גמרה את זה ואין לה את זה כבר, וכל מיני הספדים כאלה, אתם יודעים. עדיין, אם מסתכלים ואם בוחנים אותה על פרקי זמן יותר ארוכים, על המדד המרכזי של ה-ARK-K, שלא דווקא עליו אני רוצה להתרכז, אבל בכל מקרה הוא מנצח בגדול את ה-S&P, ככה שעדיין זה יאמר לזכותה. יש לקטי וודס את ההשקעות המוצלחות שלה, התפרסמה מאוד בזכות טסלה, אנחנו גם נזרוק כמה מילים על טסלה בהמשך, אבל בשנה הספציפית הזאת הרבה מאוד מניות שהצליחו המון ב-2020, גם בגלל שהסביבה הכלכלית מאוד מאוד תמכה בהצלחתן, כמו טלדוק ורוקו ואני יודע, קוינבייס, אז אתם יודעים, כל המניות האלה מופיעות פחות טוב בשנה הנוכחית וזה מושך את המניה שלה למטה. אבל כמו שאמרתי, יש הרבה דרכים להיחשף לארק, ואני רוצה דווקא לדבר על מניית ארק קיו. ארק קיו מתעסקת באוטונומיה, אוטומציות, רובוטיקה, כל התחומים האלה. בנוסף יש פה גם חשיפה להדפסות תלת מימד ול-MAS. MAAS, כן? Mobility as a Service, שזה כל מה שקשור למוניות אוטונומיות וכאלה, ככה שגם פה תקבלו חשיפה מאוד מאוד יפה לטסלה, נדבר על זה בעוד שנייה. מה שהתחלנו לדבר עליו קודם עם הסמיקונדקטרס הוא שבעצם יש איזושהי עמלה, יש איזושהי עלות כדי לקנות את אותן מניות, אלה מניות מיוחדות כאלה, ומישהו מנהל אותן, כן? מישהו קונה, מישהו מוכר, מישהו עושה את המחקר בסופו של דבר, ובשביל זה צריך לשלם איזושהי עמלה. אז לעומת ה-ETF שדיברנו עליו קודם לכן, העמלה היא מאוד קטנה, היא עומדת על 0.35%, זה נקרא באנגלית expense ratio. אצל קטי ווד הדברים הם הרבה יותר יוקרתיים ומעניינים, והיא מתיימרת להשקיע רק ב-disruptive innovation, שזה טכנולוגיות מתפרצות וחברות שמשנות את העולם ומחליפות את התעשיות הישנות וכאלה, ופה זה כמובן יותר יקר וזה עומד כבר על 0.75%. שוב, בסכומים המאוד קטנים זה לא ממש משמעותי, אבל אם מישהו מתכוון להשקיע פה עשרות או מאות אלפים או מיליונים, פה הוא כבר מתחיל להרגיש את זה יותר. זה בעצם איזשהו אחוז שאם נגיד אתם משלמים 10,000, בוא נגיד אתם משקיעים, סליחה, 10,000 דולר ב-ARK-Q, אז אתם צריכים לשלם כ-75 דולר בשנה על העמלת ניהול הזאת, אוקיי? אז חשוב לדעת את זה. בכל מקרה, התחומים, דיברנו עליהם, אז החשיפה פה היא מאוד מאוד מעניינת, הכל מאוד עתידני, רובוטיקה והדפסות תלת מימד וכל זה, אבל תכלס, לכו תחקרו את זה, באמת, זה מאוד מאוד מסובך, זה קשה, אם אתם רוצים להשקיע באופן אינדיבידואלי, צריך לעשות מחקר איכותי, וזה לא התחומים שהכי קל לקרוא עליהם, ולא תמיד קל למצוא מידע איכותי וכל הדברים האלה. אז בשביל זה היא לוקחת כסף, והיא מנהלת את זה עבורנו, זה בגדול היתרון ב-ETF ובהשקעות פסיביות, וגם, כמו שכבר הבנתם עד עכשיו, אתם לא תלויים בהצלחה של חברה אחת ספציפית, אוקיי? אז זה ככה מאוד מאוד מעניין. טוב, בואו נסתכל על המניות שמובילות את אותו מדד ונסתכל גם על הצורות. קודם כל נסתכל על הצורות, סליחה, מאז שהוא הונפק, מאז שאפשר להשקיע בכלל באותו ETF, ב-ARK-Q, הוא מחזיר בסך הכל 285% משנת 2014, לא מטורף, הוא לא עשה יותר מדי בשנה, שנתיים הראשונות. אם אנחנו מסתכלים מ-2015, בחמש שנים האחרונות, 242% מכובד ביותר, וכמובן גם הוא מנצח את ה-S&P. מה שמעניין לראות שגם בשנה האחרונה, שזאת שנה לא טובה לקטי ווד, והיא מקבלת הרבה מאוד ביקורות, כמו שכבר הבנתם, המדד כן מחזיר תשואה, ה-ETF, כן? מחזיר תשואה חיובית, לא טובה כמו ה-S&P, אבל בסך הכל חיובי, 7.4%, נכון לצילום הסרטון הזה, שזה לפחות לא הפסד, וזה בסך הכל בסדר. הרבה תודות להחזקה בטסלה. בואו נסתכל על המניות, אז קודם כל ה-ETF יחזיק תמיד בין 30-50 מניות, בקובץ שאני מסתכל עליו כרגע לא מפורטות כל המניות, אלא רק הטופ 10, ומפורט גם כמה הטופ 10 הזה מחזיק מסך כל המניות, אז זה נתון חשוב מאוד. אנחנו נתחיל להסתכל דווקא עליו, מדובר על 60%, אוקיי? זאת אומרת שיש עוד כבין 20-40 מניות שמחזיקות ב-40%, אז כמעט אין מוטיבציה לראות מה יש שם, כי כנראה כל מניה מחזיקה משקל מאוד מאוד נמוך. מה שכן משפיע זו המניה בראש, הבנתם כבר, טסלה, טסלה מוליכה הרבה מאוד ETFs אחרים שמנוהלים על ידי קטי ווד, היא מאוד אופטימית, היא אחת ה... איך אומרים, שברים בנקבה, לא חשוב, בקיצור, מאוד מאוד אופטימית על טסלה, צדקה בעבר, זה עזר לה להתפרסם, היא עדיין מחזיקה, עדיין קונה, ו-12% מהתיק הזה הולך לטסלה, במיוחד ETF שמתיימר לעסוק באוטונומיה וב-MAAS וברובוטיקה, כל הדברים האלה קשורים לטסלה, אז אין מה לעשות. בנוסף אני אוסיף גם את ה-PDF למטה כדי שתוכלו לקבל עוד נתונים, בואו נעיף מבט קטן על איזה עוד מניות היא מחזיקה, ונתקדם ל-ETF הבא. אז יש לנו פה גם את קרטוס, לא מכיר את החברה הזאת, אבל היא מתעסקת בהגנה
השנה שלה הייתה לא טובה, והיא תופסת את המקום השני ב-ETF, ככה שהיא משכה אותו קצת למטה. יש לנו פה גם את טרימבל, לא מכיר את החברה גם כן, אבל השנה שלה דווקא כן הייתה טובה, מחזיקה 7%, אז אלה המניות ששווה באמת לשים עליהן עין. עוד מניה מעניינת היא במקום הרביעי, UiPet, הטיקר סימל שלה הוא PET, העוקבים הוותיקים זוכרים שדיברתי עליה בעבר, החברה עצמה מאוד מעניינת, המחיר שלה פחות, היא נפלה המון, וזה משהו שאני לא אוהב בקטי ווד, כי היא ממהרת לקנות את המניות החמות, ההייפיות, הלוהטות, דווקא אחרי הנפקה, כשזה ידוע שזה הכי יקר, ובגלל זה היא אכלה אותה ספציפית על ההשקעה הזאת, לפי דעתי, היא אכלה לבנות את הפוזיציה שם בצורה הרבה הרבה יותר חכמה. נכון שההסתכלות שלה לטווח ארוך, אבל עדיין להסתכל קצת על נתונים פונדומנטליים בסיסיים, המניה הזאת התחילה להיסחר באזור של מכפיל מחירות, price to sales ratio של אזור ה-40 לדעתי, או 50, משהו מאוד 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 גבוה. בנוסף יש פה גם חשיפה קצת ליוניטי שאנחנו אוהבים בערוץ, עשתה לנו לא מעט כסף בחודשים האחרונים גם אחרי הנפילות, ולוקיד מרטין שזו גם חברה האמת לא הכי חדשנית בעולם, אבל יש פה גם כמה שמות יותר שמרניים. אוקיי, אנחנו עם ה-ETF האחרון להיום, שהוא גם נוגע בתחום שאני מאוד אוהב, אבל פחות יודע לבחור שם מניות בצורה אינדיבידואלית, או שלפחות בעבר זה לא השתלם לי כל כך, ואני כמובן מדבר על גיימינג ואי-ספורטס. אי-ספורטס, למי שלא יודע, אלקטרוניק ספורט, זה כל מיני אירועי ספורט, שאנשים באים לאיכל, לאולם, ורואים שתי גיימרים משחקים אחד מול השני בפורטנייט או פיפה, או משהו בסגנון הזה. אז ה-ETF הזה נקרא Hero, H-E-R-O, זה מה שאתם צריכים לקנות כדי לקבל את החשיפה ל-41 מניות שונות שהן מתעסקות בגיימינג. וזה תחום שלפי דעתי קצת קשה לחקור אותו, כאילו המודלים העסקיים הם די מובנים, אבל בתוך הגיימינג עצמו הטרנדים מתחלפים מאוד מאוד מהר, ופתאום אם משחק מסוים עולה, המניה עולה ביחד איתו, ואם משחק מסוים כמו Call of Duty שבזמן האחרון החלש קצת, אז המניה של Activision למשל מאוד תלויה בו, היא מושכת את המניה למטה, אז הטרנדים שם מאוד משתנים, אבל בסך הכל הענף הזה צפוי להמשיך לגדול בצורה די בריאה, הוא קל מאוד לניתוח ואני מאמין שהרבה מכם רוצים חשיפה אליו, אז Hero זה אחת האופציות, דווקא אם מסתכלים בדיעבד, קודם כל היא לא נסחרת המון זמן, אבל בזמן שהיא נסחרת היא לא מכה את המדד, שזה אינדיקציה לא הכי טובה בעולם, אבל צורת העבר לא בהכרח מחייבת או משקפת את צועת העתיד כמו שאתם יודעים. בנוסף, אם אתם רוצים לבחון עוד ETFs בתחום, יש לנו את ESPO, שדיברתי עליה לפני בערך שנה וחצי כאן בערוץ בפעם הראשונה. יש לנו את GAMR, שהעפתי מבט ב-ETF שלהם, הוא מפוזר מאוד מהבחינה הגלובלית שלו, חשיפה יחסית קטנה לארצות הברית, והרבה מאוד חשיפה לקוריאה, ליפן, לכל מיני מדינות כאלה. אם זה מעניין אתכם, תעיפו מבט, ככה כדי לקבל חשיפה יותר בינלאומית, מניות שבחיים לא שמעתי עליהן, ואני חושב שגם לקנות אותן בצורה אינדיבידואלית, תהיה לכם איזושהי מגבלה אצל הברוקר שלכם, אני ככה חושב, אל תתפסו אותי במילה. ועוד ETF אחד שאני קצת פחות מכיר, אבל גם כן באותו תחום, NERD, NERD, חנון, אוקיי? מעניין. ה-expense ratio, העלות שלנו פה היא ככה באמצע בין ה-ETFs שדיברנו עליהם קודם לכן, ועולה לנו 0.5% מתוך ההחזקה שלנו, אנחנו מחזיקים 41 מניות שונות, אם לא אמרתי, ואנחנו מקבלים 29% חשיפה לארצות הברית, 26% חשיפה ליפן, 12% חשיפה לקוריאה, פחות מ-10%, קצת פחות מ-10% חשיפה להונג קונג, סינגפור עם 8%, ולמי שמאיתנו לא רוצה השקעות בסין, לא רוצה חשיפה לשם, אז יש לנו מעט מאוד מניות, רק 2%, שזה כמעט כלום, כלומר מניית טנסנט פה, שזו חברת גיימינג הכי גדולה בעולם, למי שלא ידע, לא מקבלת פה יותר מדי משקל, שלפי דעתי זה דווקא חבל, אוקיי? אבל למי שלא רוצה את סין, אז ככה הוא נמנע מזה. גם פה אינווידיה תופסת מקום מאוד מכובד עם 11%, ככה שאם אתם לא אוהבים את אינווידיה, אם אתם לא רוצים אותה בתיק שלכם בשום צורה, זה כנראה לא ה-ETF בשבילכם, אבל יש עוד מניות מעניינות, יש לנו את C-Limited, שזו חברה כבר מסינגפור, חברת טכנולוגיה ענקית, לטעמי טיפה יקרה, אבל שיהיה, ובנוסף כל החברות גיימינג הקלאסיות האמריקאיות, EA, כן, FIFA, אתם יודעים, מה יש שם עוד, כל מיני NFL, Sims, כאלה, Activision שדיברנו עליה קצת, היא נמצאת במחירים מאוד מאוד זולים היום אחרי הנפילות האחרונות, גם בגלל כל מיני שעוריות בתוך החברה וכאלה, וגם Take Two Interactive, שדיברנו על כל המניות האלה לפני הרבה מאוד זמן, הם חשופים למותגים כמו GTA, 2K, WWE, אז התחום הזה, אני אומר לכם שוב, קצת קשה, אם אתם לא גיימרים, אם אתם לא חיים את העולם הזה, קשה לנתח פה את המגמות, ודווקא השמות הבולטים האמריקאים יחזבו בשנים האחרונות, לכן אולי עדיף, אם אתם רוצים חשיפה לזה בתיק שלכם, לקנות משהו שמנהל לכם את זה בצורה פסיבית, וזהו, זה הכל. דרך אגב, שמתי לב שמניית קורסר, שאני יודע שהרבה בערוץ הזה אוהבים, לא נמצאת ב-ETF בכלל, גם לא מתחת לטופ 10
החזקות המרכזיות. זהו, זה הכל לגבי היום חברים. אם אתם רוצים ללמוד איתי באחד על אחד, אני מזמין אתכם אליי לשיחת זום. אני אספר לכם בדיוק איך זה עובד, במיוחד אם אתם נמצאים בשלבים הראשונים שלכם בעולם ההשקעות. אני חושב שאני יכול מאוד מאוד לעזור לכם. בנוסף, אתם מוזמנים לעקוב באינסטגרם ובאתר האינטרנט שלי, שעולים לשם פוסטים על בסיס יומי. אז חבל לכם לפספס, זה עוד מידע בחינם, מה אכפת לכם, קחו את זה, זה מאוד מאוד מושקע. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם. אם לא עשיתם לייק, תסמנו, אם לא נרשמתם, תירשמו, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אוהב אתכם המון, להתראות.